קודם כל, תודה לכולם. אני מקווה שכולכם, כל מי שהיה אמור לקבל, קיבל את הבירות. תרימו יד, אם כן. על הכיפק. לא, או יופי, נהדר, סבבה. אז תהנו, למרות שזאת שעת, עוד לא שעת צהריים אפילו, אבל תהנו מהבירה. בעיקרון, חשבנו ככה איך אפשר לייצר עוד חיבורים, גם בתקופה הזאת של הקורונה, למרות שאנחנו כבר מתחילים לחזור לשגרה, גם בארץ וגם באמבר, אז מה שחשבנו זה בעצם לקיים את הוובינר הזה. הוובינר הראשון לעולם הרפת שאנחנו מקיימים זה הוובינר הזה, כלומר לרפתנים של יחם, ואחר כך אנחנו נעשה דברים דומים לזה, גם עם רפתנים באזורים אחרים, שרצינו להתחיל יותר בקטן, לפני שאנחנו עושים מפגש גדול. יש לנו היום, כמו שאתם יודעים, שתי הרצאות, אחת מקצועית של רן סולומון בנושא השומן, שהוא תכף יתחיל אותה, ואחרי זה אני ביקשתי ממי שבעצם הקים את המבשלת של ג'יימס, יש לו בסך הכל סיפור מעניין, אז ביקשתי שהוא יספר גם על הסיפור שלהם, והם גם אלה שבעצם ייצרו את הבירה שאותה קיבלתם. אז אני בעצם יעביר את רשות הדיבור לרן, רן תוריד ממיוט, ואנחנו מתחילים. לפני ש... בוא, אני אבזבז עוד 2-3 דקות לפני שנתחיל, אולי עוד מישהו, אחד או שניים ייכנסו. חבר'ה, ההרצאה שלי קצובה בזמן, כי יש אחריי עוד מישהו, אני אחרוג כמה דקות, אבל אני אשתדל ממש לא לחרוג יותר מדי. כדי שזה בכל זאת נעמוד באיזשהו לוח זמנים סביר, אז תתאפקו עם השאלות, בסדר? תשאלו בצ'אט, רונן, תעשה עם הראש, אני מניח שאתה תרכז את הצ'אטים, ובסוף הוא יפתח את כולם ל-unmute, ותוכלו לשאול מה שאתם רוצים. אם מישהו באמת, באמת, באמת לא יכול להתאפק, בעיות פרוסטטה וכאלה, בעיקר חבר'ה של קבוצת סיכון, אז תכתבו בצ'אט לרונן. אוקיי, אני מניח שכולם רואים, נכון? הנושא שלי לכם נושא ברומו של עולם, או ברומו של תקופה, והשם המקורי היה סקירת מצב משמעות ודרכי התמודדות עם נושא של שומן החלב. אחר ההרצאה של ונסרטן נשברתי, הוא אלוף העולם בלמציא שמות, כאלה חמודים, אז אני שיניתי את השם. יצור שומן החלב, מה שכחנו. וכל השאר הפרטים בשקף הזה הם פחות חשובים, בואו נלך ישר לעניין. גם זה לא מתחלף. יפה, אז מה נדבר היום? קודם כל אני אתאר את סביבת העבודה שלנו, ואני אגיד כמה מילים נושא של אחוז השומן בארץ וגם קצת בעולם. נדבר איך נוצר השומן ואיזה נקודות כשל או נקודות הזדמנות, אתה לא מסתכלים על זה, מה הן נקודות הכשל וההזדמנות האפשריות, גורמים שמשפיעים על ייצור השומן ואחוז השומן בחלב, פתרונות תזונתיים, פרט למזון גס, וממשקים רלוונטיים, שקף קצר של קונפליקטים אפשריים במהלך המאמצים להגברת שומן, ומאמצים תמיד יש מצידם של התזונאים והרפתנים, ונעשה בסוף איזשהו תחשיב קטן, סך הכל הוא קורא איזשהו מבצעת בונוס, תשלום בונוס להגברת שומן החלב, אז נעשה איזה תחשיבון קטנצ'יק. אז מהי סביבת העבודה שלנו? נראה לכם כמה שקפים, קודם כל אלה שקפים שכבר הצגתי לפני כמה שנים בכנס לקוחות, באדיבותו של אפרים עזרא, תודה אפרים, שמראה ביקורות, תוצאות ביקורת חלב של 6 שנים של משקים שיתופיים. תשימו לב, יש קו אחד שחוזר בכל השקפים, זה הקו הכחול שהוא מרחק מהמלטה, ציר ה-X'ים בחודשי הביקורת, ציר ה-Y זה הפרמטר, פעם חלב, פעם שומן ופעם קילוגרם שומן. אז אם אנחנו מסתכלים על השקף השמאלי, אנחנו רואים צורה ברורה, את המגמה שכולנו מכירים, ש... כשיצור החלב הוא מקסימלי, נגיד באזור באביב, המרחק מההמלטה הוא יחסית נמוך, כשהחלב יורד, מרחק ההמלטה עולה, אז בוא נגיד, הערך הנמוך ביותר הוא בזה באזור יולי-אוגוסט, ויש ירידה כ-10-11% באחוז השומן בחלב. אם אנחנו מסתכלים על השקף הבא אחריו מצד ימין, אתם רואים שזה נורא, נורא מעניין. למה? כי עדיין, מרחק מההמלטה, אתם רואים שלאזור יולי הוא מגיע לשיא, והיינו מצפים שדווקא אחוז השומן יהיה יותר גבוה, כמו שאנחנו מכירים בפרות הבודדות. וראו כי לא. מרחק ההמלטה הוא גבוה, אבל אחוז השומן ירד ב-5% בהשוואה לשיא.
ואם נעשה את המכפלה של שני הדברים האלה ביחד, אז אנחנו נראה שיצור השומן, שזו המכפלה של אחוז כפול, כפול יצור חלב, נמצא בשפל באזור יולי-אוגוסט, שפל של מינוס 10 עד 11 אחוז, בשוואה לנקודה, הערך הגבוה ביותר שהיה, וזה כשמרחק מהמלטה הוא גבוה ביותר. עכשיו זה לא טריוויאלי, וזה מעורר שאלות, והיות וזה מעורר שאלות, תתקשתי באפריים שעשה את אותו דבר, אבל הפעם, 2014-2018, וראו זה פלא, מגמות דומות. דרך אגב, זה מיליונים של נתונים, הדברים האלה. עשו כל המשק השיתופי, על מספר של 5-6 שנים, על כפול מספר הפרות בכל ביקורת. אז הנתונים מאוד מאוד מוצקים. שימו לב, בדיוק אותה מגמה, שפל של יצור חלב, כמובן, זה אנחנו לא מתפעלים, וזה אוגוסט-ספטמבר, זה קצת נדעת, אם שמתם לב, יותר לכיוון של חודשים מתקדמים, יחסית לשקף הקודם, אבל התמונה של מרחק מהמלטה מסתדרת נהדר, הרבה ימים, פחות חלב. אבל תסתכלו על אחוז השומן, בשקף מצד ימין, ירד ב-6%, זה לא יחידות אחוז, זה 6% אבסולוטי, ירד ב-6% לעומת השיא, כשמרחק מהמלטה בשמיים, וכשנעשה את המכפלה של שניהם, אנחנו מכירים את התופעה הזאת, יצור השומן ירד ב-9% יחסית לשיא, כשמכפלים את החלב כפול אחוז השומן, לא פלא שהמחלבות מייללות שחסר להן שומן. אז זה מעניין, וזה לא טריוויאלי, וזה מעורר שאלות, ובואו נראה, וזה כולם, כולכם מכירים היום יום שלכם, בהתאחדות מגדלי בקר יש את השקף של שיווק חלב וריכוז המוצקים, ופה לקחתי את כל הארץ, אם אתם שמים לב, שומן בלבד, של כל השנים האחרונות, מ-17-18-19-20, שימו לב מה קורה, המגמה שנמצאת בשיא בחורף, באזור ינואר, ואני נורא נזהר להגיד חורף, כי זה לא עניין של חורף, זה עניין של עונה, שימו לב לשיא שנמצא באזור ינואר, שימו לב נקודת השפל באזור יולי-אוגוסט, ותחילת עלייה בהמשך הדרך. רגע, תנו לי לשים רק פוינטר נורמלי. וחשבנו שזה רק אצלנו, אז תתפלו, זה לא. אז הנה אמריקה, ארצות הברית, שקף בין 3,000 שנה בערך, ישן מאוד, תשימו לב, הוא מתאר את אחוז השומן למשלוחי חלב, בתחילת שנה באמצע שנה, תחילת שנה, אמצע שנה. וכולי וכולי וכולי, על תקופה של 11 שנה. תשימו לב, השומן גבוה בתחילת השנה, וכמה שהוא נמוך באמצע השנה, ואני בכוונה לא אומר חורף קט. יש איזה משמעות הדבר הזה. ובערך היה מה שידעתי עד היום, ושמחתי, לפני כשבוע, 10 ימים, קיבלתי מאמר מאוד מעניין מידידנו אפרים עזרא, שאיר את עיניי, ופעם ראשונה שאני רואה מאמר שנכנס לעומק בנושאים האלה, ומה הסיפור בעצם? האם זו תופעה גלובלית? כנראה. וזה המאמר. עכשיו תשימו לב שבחלק השמאלי יש פה מפה של ארצות הברית עם האזורים צבועים בצבעים שונים, אוקיי? החבר'ה שעשו את עבודת המחקר הגדולה הזאת, יבדקו את התנודות באחוז השומן, תכף נדבר על ריתמוס, באחוז השומן בחלב הגולמי לאורך חודשי השנה בארצות הברית, באזורים גיאוגרפיים שונים, סיכמו 10 שנים. וכל נקודה עברה ניתוח סטטיסטי, האם היא נבדלת מהנקודות האחרות, וזה חשוב, כי זה לא סתם גרף. עוד פעם אני אגיד תודה לאפריים וללירון, ותשימו לב חברים, יש פה, שמתי לכם 4 גרפים, גרף אחד זה אזור פלורידה, שלא הכי נעים לחיות שם, אתם יודעים, זה אזור טרופי, גרף אחד זה, זה מסתיר לי, אני חייב להעיף את זה, upper midwest, אם תסתכלו במפה איפה זה upper midwest, זה באזור הזה, אתם רואים? ועוד אזור, אזור המרכזי של ארצות הברית, ואזור אריזונה, שזה אקלים בערך כמו בערבה. ותשימו לב שהמגמה היא ממש זהה בין כל האזורים. לא דומה לגמרי, לא לגמרי, אבל דומה מאוד. זאת אומרת, יש נטייה של ירידה לאזור מאי-יוני, באחוז השומן, ועלייה אחרי זה. אותו דבר אתם רואים בכל אחד מחבת האזורים, פה ושם זה נדחה אולי קצת יותר לכיוון יוני, אבל המגמה היא מאוד דומה, וכל נקודה זה נקודה שאחרי ניתוח סטטיסטי, זאת אומרת שהמספרים האלה מאוד מאוד מוצקים. שימו לב שיש הבדלים בין הנקודות, בין השיא באזורים השונים, אבל המגמה היא שונה. וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, וכשהלכתי לקרוא גם באנגלית מה שהחבר'ה האלה אומרים שם, אז אני מסכם את עיקר הממצאים. והבאתי לפניכם אחוז ויצור שומן בלבד.
ייצור החלב, ריכוז השומן, וייצור השומן הוא ריתמוס שנתי קבוע, ריתמוס דרך אגב, הכוונה למונח שמתאר התנהגות קבועה על ציר הזמן. ריתמוס שנתי קבוע, ברמה ארצית וברמת הפרה, הם בדקו את זה גם בעדרים בודדים, לא הבאתי לכם סנתונים, הם בחרו כמה אלפי פרות בתור מדגם, ובדקו התנהגות ההתנהגות שלהם על ציר הזמן גם כן. הם מצאו ששיא אחוז השומן בכל האזורים בארצות הברית, הוא בין 19 לינואר לרביעי, בין רביעי לדצמבר ל-19 לינואר. שיא אחוז השומן היה גבוה יותר בצפון מאשר בדרום, זאת אומרת, באמצע החורף, והנדיר, הנקודה הנמוכה ביותר הייתה הפוך בקיץ. אין מי שזה משמעות, לא יודע, תכף נראה. בשונה מישראל, שיא ייצור החלב וייצור השומן היה באביב, אצלהם, גם אצלנו שיא ייצור החלב הוא באביב, אבל שיא ייצור השומן הוא בינואר. ואצלהם הוא באביב. הריתמוס הארצי של אחוז השומן וייצור השומן לנחלבת היה דומה באזורים השונים, וזה ללא שום קשר להשפעות סביבתיות כמו עונה, עומס חום ומספר התחלובות הממוצע בעדר. שימו לב למשפט הזה, זה מנותח ומנוקה. רגע, למה לא עובר לי? נו, תמיד יש איזה בלגן. רגע, משהו נתקע לי, חבר'ה, סליחה. שנייה, פליז, מוב דיס ווינדו. לא יודע מה הם רוצים. יופי, המשיך, סליחה. אבל אין להם הסברים, הם אומרים את זה במפורש, אבל הם אומרים משפט חשוב, קיים אולי ריתמוס ביולוגי בפרה, שמשפיע על סינתזת השומן בעתיד, כזה אשר המנגנון טרם התגלה, והם שמים שאלה, אבל הם אומרים דבר הרבה יותר חשוב, שמתי את זה באנגלית, למי שמתקשה בעברית, אבל יש לי את זה גם בתרגום חופשי. והם אומרים, הריתמוס השנתי של פרמטרים יצרניים, אני בכוונה מקריא את זה כדי שזה יהיה, שאני אדייק במה שאני אומר, הריתמוס השנתי של פרמטרים יצרנים חייב להילקח בחשבון על ידי רפתנים, יועצים וחוקרים, כאשר נקבעים אמות מידה להחלטות ניהוליות וממשקיות. ההשפעה ששינוי הרכב המנה או אימוץ טכנולוגיה חדשה, שמטרתה כמובן לעלות שומן על ביצועי פרות, חייב לקחת בחשבון את הריתמוס הביולוגי השנתי. עכשיו, הם אמרו עוד משהו, אבל זה לא היה כל כך פוליטיקלי קורקט להגיד את זה, אבל הם אמרו שהוא גם צריך לקח בחשבון הריתמוס הזה על ידי קברניטי הענף. אבל זה נשאיר את זה להזדמנות אחרת. אבל זה משפט מפתח. ואני מתנצל מראש אם אני מרגיז מישהו, אבל הם אמרו שבנוסף, שימוש בתוסף תזונתי במנה בחודש יולי, יכול לכאורה להצביע על שיפור באחוז השומן בחלב בחודשים העוקבים, אולם שיפור זה עלול להיות לא יותר מאשר שינוי טבעי כתוצאה מהריתמוס הביולוגי הטבעי של הפרה. אז אני חושב שזה משהו שיחסית חדש, לפחות ההסברים הם חדשים, צריך לשים לזה לב. אז בואו נתקדם קצת יותר מהר ונגיד כמה מילים ממה נוצר שומן החלב. אז כפי שאתם יודעים, שומן החלב נוצר ברקמה מיוחדת, בתאים מיוחדים בתוך העתין. ונעלם לי העכבר, ואני אחזיר אותו. ובתוך התאים הללו, מיוצר שומן החלב שמופרש בהמשך מכ-400 חומצות שומן שונות, וזה מספר אדיר, אנחנו מכירים אולי 10-12 ביום יום. ותכף נדבר מאיפה מקבל העתיד את החומרים שמהם הוא מייצר את השומן, ויש כאלה שלושה אזורים חשובים. האזור הראשון זה העתיד עצמו. העתיד מייצר כ-50% מהשומן שמופרש בחלב מיוצר בעתיד עצמו, זה נקרא ייצור שומן עצמי, המקור של הדבר הזה זה מחומצה אצטית שמגיעה מהקרס, מהציסה האנאירובית הנורמלית שיש למעלה גירה. אז זה מקור אחד. ונדבר על זה בהמשך. המקור, אני קופץ לשלישי, נחזור לשני אחר כך. המקור השלישי זה, מה, זה גם מהקרס או מהמזון, שזה חומצות שומן ארוכות מהמזון, שמן צמחי למעשה, או תוצרים של אותן חומצות שומן מהמזון שעברו תהליך של הרוויה בקרס. שזה תהליך שבו החיידקים מתגוננים בפני חומצות שומן לא רוויות, והופכים אותם לרוויות, כי מבחינתם זה רעל, חומצות שומן לא רוויות, זה הורג אותם. התהליך הזה הוא עוד 40-45% מסך הכל ייצור השומן בעתיד, שזה מאוד מאוד משמעותי, אבל לא הגענו ל-100, נכון?
אז הנה נגיע ל-100, עוד בין 5-10% מגיע מפירוק, רקמות שומן, אתם רואים אותם פה, רקמות שומן של הפרה, בעיקר בתקופות של אחרי ההמלטה, וזה אנחנו מכירים כולנו. עכשיו חסר לי עוד טיפונת, כי זה עדיין, זה 100, אבל זה כמעט 100, כי יש עוד אחוזים מאוד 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 בודדים, שמגיעים מתוצרי ביו-הידרגנציה שליליים שנוצרים בקרס. יש פה שתי חומצות, לא ניכנס לביוכימיה, שכשהם נוצרים בקרס במהלך תהליך ההרוויה הטבעי שחל בקרס על ידי החיידקים, הם יכולים להגיע לעתין ושם לעשות לנו אייסה בסייסה. הם פשוט תוקעים את יצור השומן בעתין, הם פוגעים במערך האנזימטי שמייצר שומן. מי שלא מאמין לי שיוסיף מחר למנה 150 גרם שמן סויה, אבל כשלא יתפלא, הם ירד לו השומן מ-4 ל-3, הפרות ימשיכו לחייך, לא תיפגע התנובה, אבל לעתין יפסיק לייצר שומן. זה דבר שמבוסס מדעית כבר קרוב ל-10 שנים. אז תיארנו פחות או יותר, וכפי שראיתם, יש פה גם מספרים, 1, 2, 3, אני קורא להם נקודות כשל, או נקודות הזדמנות, תלוי איך אנחנו מתייחסים אליהם. אוקיי? אז בואו נראה, בואו נמשיך ונראה, נדבר על כל נקודה. הנקודה הראשונה, אמרתי לכם, חומצה אצטית צריכה להגיע מהקרס, משום שחומצה אצטית הוא האבן הבניין ליצור שומן החלב. באותו שומן שמיוצר על ידי הטין עצמו, הוא תלוי ברכב המנה. רגע, עוד פעם זה נתקע, יפה. עכשיו, מהו הגורם החשוב ביותר שמשפיע על יתרוש חומצה אצטית? זה כמות המילן. גם אחוז המזון גס, אבל כמות המילן, משום שברמות גבוהות מאוד יותר שהמילן פריק, או אם אתם, יש לכם גרעינים שגרוסים מאוד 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 דק, יש פגיעה ביצור ב-pH בקרס. תסיסה מוגברת, ייצור חומצות אורגניות, ירידה ב-pH, כשה-pH יורד יותר מדי, הראשונים שמתים זה הפרוטוזואה, בערך באזור 6. אחר כך, כשיורד מתחת ל-6, מתים כל החיידקים שמפרקים דופן תת-צמחי, ובהמשך מתים שאר החיידקים, אבל אז גם הפרה הולכת פייפן. זה בערך פחות או יותר הסדר. רק שתראו איך זה נראה הדבר הזה, רגע, אני חייב להיפטר מהתמן הזה, כי הוא לא נותן לי. כשתראו איך הדבר הזה נראה, אז הנה גרף שמתאר לכם את הקשר בין ה-pH בקרס לבין אחוז השומן בחלב, וזה קשר מאוד מאוד ברור ומבוסס בספרות. ככל שה-pH יורד, אתם רואים שאחוז השומן בחלב יורד גם. למה זה חשוב? ה-pH הוא גורם מפתח פה, וכל שינוי ב-pH לרע פשוט פוגע גם בחיידקים, וכשנפגעים החיידקים נפגע גם העיכול, ועיקר עיכול דופן התא, שהוא אחד המקורות החשובים ביותר ליצור חומצה אצטית. אבל יש עוד משהו שרוב התזונאים לא מכירים אותו, זה משהו שהתפרסם לפני הרבה שנים. חלק מהחיידקים האלה שיודעים לפרק דופן התא, גם אם תשמור להם pH תקין, הם עושים חושבים, ובמקום לפרק דופן תא הולכים לפרק המילן. זה כמעט כל החיידקים הצלולוליטים, אלה שמפרקים צלולות, יודעים גם לפרק המילן. אז אם אתה מציע להם לאכול קרש או לאכול שוקולד, הם עוברים לאכול שוקולד, הם מפסיקים לפרק את דופן התא, ואז יש לנו פחות חומצה אצטית, זמינה לטובת ייצור שומן. יראה לכם עוד שקף קטנצ'יק, שהוא מדבר על קשר בין ה-pH בקרס, סערה אתם יודעים, שזה אצידוזיס תת-קליני, שהוא פוגע בנקלות NDA, ולקחו פה תחמיץ תירס, לקחו פה איזשהו עשב, לקחו פה קטניות. ובדקו את הנקלות של ה-NDF בשני מצבים, כשה-PH היה נורמלי או כשהוא היה 6-4 נורמלי, ו-5-7 שזה מצב של סארה של אצידוזיס תת-קליני, ותראו את הירידות בנקלות ה-NDF כתוצאה מה-PH הנמוך. אוקיי, הלאה. איך אני עוד יכול לדפוק את יצור החומצה האצטית בקרס? על ידי שאיכות המזון הגע שלי היא לא מיטבית, יש ירידה בנקלות ה-NDF, או באופן טבעי, אם תשימו יותר מדי קש במנה, או עקב קציר מאוחר, כמו שהיה לנו שנה שעברה, שרוב המשקים היה גם קציר מזקן וגם תחמית זקן, וראו ערך אחוז שומן בחלב בשנה שעברה, שהמחלבות די יעללו בנושא הזה. עכשיו, נקלות NDF יכולה לבוא מעוד מקומות, למשל ממזון מרוכז, אז שמתי לכם פה איזו המחשה של מקורות NDF שאינם מזון גס, הם מזון מרוכז, ובסדר, עולה שהם נקלות, קליפות אורז, חמניות ובוטנים, שזה חוץ מלתרום נושא של פיזיקליות, ועלה את גירה להם שום תרומה אכילה, משום שכמעט תפסית, ואז קצת קליפות קודנה, פעם היה לנו מזון כזה, צובין שיש לנו, פולפצלת סוכר, וקליפות סויה, שזה מלכות תורמות ה-NDF הנקל שיש לנו במזונות המרוכזים. מלכה, סליחה.
אני אוסיף קוריוז, זה לא קשור ככה לנקודת כשל הזאת או הזדמנות, אבל תדעו לכם שתחמית סטירה שעבר רכסון ארוך של כמה חודשים, פריקות העמילן שלו עולה מאוד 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 מאוד, והעמילן פריק בתחמית סטירה שיש הרבה, כיוון שזה יש משהו כמו 25-30-35% עמילן בתחמית סטירה, זה מה הופך להיות פריק מאוד, שזה משמעות מאוד גבוהה בהשפעה שלו על אחוז השומן בחלב, חלקם מרגישים את זה דה פקטו ביום יום. בואו נלך לנקודת הקשר השנייה בקצרה, זה גם נקודת הזדמנות כמובן, אבל בזמן הביו-הידרוגנציה בקרס נוצרים חומרים שיכולים להיות בעלי אפקט שלילי, כמו שני אלה מסובכים שרשומים בכחול למעלה, לא ניכנס לזה, והתופעה הזאת מתגברת שיש עודפי עמילן במנה, וכשה-PH הוא מתחת לאופטימום. זה פשוט משנה נתיבי התרבות חיידקים בקרס ונתיבי ביו-הידרוגנציה, הרוויה בקרס, ונוצרים החומרים האלה שיכולים לגרום לאפקטים שליליים בעתיד. למה זה כל כך מעניין? כי אנחנו לפעמים קצת תורמים לדבר הזה, דרך זה שאנחנו מוסיפים שמן צמחי במנה, ואם נעשה את זה בעודף, מעבר לצורך בניטרול הפקיות החליפה, למשל שמנים שנקראים סופסטוק, אנחנו יכולים לפגוע בדיוק בקטע הזה של ייצור מוגבר של חומרים מהסוג הזה. לכן, 20-30 גרם זה עוד סביר, אני כבר ראיתי חליפות עם 50 ולפעמים יותר. תחמית סטירס. חבר'ה, תחמית סטירס באה עם מטען של שומן, בגרעין סטירס יש 4% שמן בר, שזה הגרעין הכי הרבה שמן שקיים בגרעיני דגן. ולכן המטען הזה מגביר גם את עומס חומצות השומן הבלתי רבויות. אנחנו לא כך מתעסקים בארץ בזנח, אבל בחול יש מונח מדיד במטריצה שנקרא רופל. זה עומס החומצות שומן הבלתי רבויות שהמנה הזאת מביאה איתה, וכשהתחמית סטירס נעשה בו שימוש, הערך הזה יותר גבוה. עוד פעם, קשרו את תחמית סטירס לשינויים בחוז השומן בחלב. ויש לנו גם מקורות עתירי שמן צמחי, למשל DDGS, שיכול להגיע עם כ-8-9% שומן, תלוי בתעשייה שיתרה אותו, או עם 12-13% שומן. אז אם התזונאי רואה DDGS עם 12-13% שומן ומגביל אותו במנה, תבינו למה. יש היגיון מעבר לקטע הזה, בקטע הזה הוא מנסה למזער את כמות השומן הלא רווי שנכנס דרך ה-DDGS לתוך המנה. יש גם חבר'ה שמשתמשים בכל מיני שאריות צ'יפס לטיגון, או חטיפים עתירוי שמן, זה נכנס במטריצה, יש לו מחיר צל שלילי, חבר'ה זה יכול להגיע עם בין 10-15% שמן, וזה שמן נטו שמנים צמחיים ש... עושים את זה טעים, לא בריא, אבל טעים. נמשיך הלאה. הנקודת קשר השלישית זה נושא מעניין, הוא יחסית חלקו חדש. קודם כל, תזכרו שהנקודה הזאת זה סוג השומן המוגן במנה. ושוק שומן מוגן בא משני מקורות. מלכי סידן, מצד אחד, מה שכולנו מכירים את השומן המוגן הרגיל, או שומנים רבועים. אז בואו נדבר כמה מילים על שומן מוגן רגיל, המלכי סידן, זה שאנחנו קוראים לו סבון, והוא לא הכי טעים בפה. אז יש פקטורים שקובעים שם את האיכות של החומר. אחד הפקטורים, שנתנו לי להזיז פה כל רגע בה משהו ומחסה לי את הכל, אחד הפקטורים הוא הרכב שיעור החומצות השומן הרבויות שיש בפנים, חומצות שומן רבויות, למשל, אחת שקוראים לה פלמיטית, והשנייה שקוראים לה סטיארית, ולרוב, החומצה הנפוצה היא הפלמיטית. יש לה הרבה נקודות חיוביות, אבל לפעמים מגיע עם שומן מוגן כמו חומצות שומן לא רבויות, לא לפעמים, תמיד. יכול להיות אולייט, שזה החומצה השליטה בשמן זית, או לינולייט, שהשליטה בשמן זית, בשמן טירה, סליחה. אז הכמות של כל אחת מהן מאוד מאוד משפיעה על ההשפעה של השומן מוגן מבחינת עיכול ואספקת חומצות שומן. יש נושא שתקינות התהליך וההגנה על השומן מוגן, הוא לא סתם נקרא מוגן, עובר תהליך מסוים, כשההליך הזה לא רצוי, חלק מהחומצות שומן האלה יכולות להשתחרר בקרס, וזה קורה בעיקר כשה-PH בקרס הוא קצת נמוך מהנורמה. ב-PH נמוך מהנורמה, תהליך ההגנה הוא פחות מגן, ואז חלק מהחומצות שומן הלא רבויות יכולות להשתחרר ולעשות בדיוק את האפקט שדיברתי עליו קודם. ונשאלת שאלה נוספת, מה החשיבות של חומצה עולי, זאת החומצה שיש הרבה בשמן זית, ואיך היא משפיעה, זה נושא שנמצא היום בחזית המחקר, ותכף אני ארחיב עליו. הסוג השני של שומן מוגן, זה שומן רווי 99%, ויש לו 99% שומן,
זה, יש איזה ארבעה מוצרים כאלה שנכנסו היום לשוק בארץ, היום ובשנים האחרונות, וגם שם נשאלות שאלות, זה לא כזה טריוויאלי. אחת השאלות שנשאלות, איזה צורה יש לדבר הזה, האם זה חומצות שומן חופשיות, או טריגליצריד, אם לא נכנס ונפרט, כמה הוא נקי המוצר הזה? האם זה באמת 99% שומן של חומצות שומן לא רוויות, סליחה רוויות, וכמה לא רוויות יש שם? כשאני חוזר, הלא רוויות יכולות לגרום לנו לדיכוי יצור שומן. רבוי, זה נושא שהיום נמצא בחזית המחקר, אנחנו גם באבר מנסים להתגבש על איזשהו מוצר שלו, יצור שומן בעתיד. ללא קשר, יש נושא שיחסית גם הוא חדש בחזית המחקר. אתם מכירים את המונח דיקד, שזה פער קטיונים, אניונים, שהוא צריך להיות לפני המלטה נמוך ושלילי, אבל הוא צריך להיות אחרי המלטה גבוה וחיובי. ויש דרכים ליצור את הפער קטיוני אניוני הזה גבוה לאחר המלטה, דרך תוספת של השיטה קבועה. בחומרי גלם בחליפה. בואו נדבר קצת על הגורמים שמשפיעים על, על אחוז השומן בחלב, אני עושה את זה רגע מהר ותכף אני חוזר. אני אדבר על הרכב המנה, על הקרס ועל הממשק. אם נדבר על הרכב המנה, כמובן אחוז המזון גס הוא פרמטר מאוד מאוד חשוב, לפעמים הוא נשמע פרימיטיבי, אני חושב שאני היחידי שעוד נמשיך להשתמש בו בעיקר באופן בלעדי, אבל אני חושב שהוא חשוב מאוד במיוחד לאור הבעיות האנליטיות שיש לבדיקות NDF, אצל אלה שמשתמשים ב-NDF מזון גס בתור הפרמטר שסוחב את המזון גס לתוך המנה. ובהקשרים האלה אפשר לדבר על אחוז החומר היבש, שלפעמים משפיע על כמה מזון גס הם נותנים בפועל, ועוד על הרבה הרבה נושאים, אני אדבר עליהם בהמשך, אבל מי שאוהב את פרמטר מזון גס, מזון גס המנה, מאוד חשוב הקטע שקמה בפועל מזון גס הפרה אוכלת. הנושא החשוב הבא הוא שיעור המילן ופריקות. נכון, אין לנו במטריצות כל כך ערכי המילן, בוא נגיד אחרת אין לנו בדיקות מעבדה, אבל יש לנו היום פרסומים במטריצה שלנו שריכוזי המילן במזונות מרוכזים, ונשאר לכם לבקש ריכוזי המילן במזונות הגסים או בחומרי לוואי. אבל מאוד מאוד חשוב, עוצפי המילן, ראיתם פוגעים באחוז השומן בחלב. כמות השמן הצמחי הבלתי רבוי, דיברתי על זה קודם, והשימוש בבופרים וחומרים בסיסיים אחרים, למשל גרעינים מטופלים בסודה קאוסטית, הם גם כגורמים שיכולים להשפיע, תוספים שיכולים להשפיע, וגם כל מיני אגדות, לא ניכנס לזה כרגע, אורבניות, כפריות ואחרות. אנחנו צריכים לשמור על הקרס, זה נושא מאוד מאוד חשוב, על תקינות ובריאות שלה, וכשמדברים על תקינות ובריאות, מדברים על העלאת גירה, מפרשת רוק, שזה הפעילות שסותרת את החומצות בקרס, pH, כמובן שזה התוצר, וקצב פינוי המעכל מהקרס, המוצק והנוזלי, על שניהם אתם שולטים כל יום, על המוצק דרך גודל החלקי. והנוזלי, בעיקר דרך הבופרים. הבופרים שסוזמים הרבה בופר, המעכל רץ הרבה יותר, יותר מהר מהקרס לכיוון המי. שני הנושאים האלה יכולים להשפיע. אבל פה נשאר ביומיים על המשק, אבל תזכרו, צריכת מזון חופשית היא דבר חשוב, משום שברגע שאין צריכת מזון חופשי, יש פרות שמתנפלות על האוכל כשהוא מגיע, בעיקר החזקות, והתנפלות משפיעה באופן שלילי של הקטר שנקראו הארץ, שמות פרודים במכה אחת, זה תהליך לא בריא. אני אחזור על זה בהמשך. אקלים ועומס חום, עומס חום פוגע בהגירה, עובר את ההתחלה, שעובר את ההתחלה, אנחנו מביסות גם דרך הריש, וגם דרך השתן, תהליך טבעי שהגוף עושה ברגע שיש הרחתת יתר, הוא מסלק סודה לשתייה בשתן. אז היום כולנו מצננים לא רע, ככה שהדבר הזה למעשה אפשר לצמצם אותו למינימום. מבנה פסיגלי של הבלי, כל בוקר אתם אחראים על הדבר הזה. הבלי צריך להיות הומוגני, התפלגות החלקיקים צריכה להיות סבירה, בלי שוונצים ארוכים שהפרות בוררות, ואז הם לא אוכלים את המזון גס שציפיתם. רטיבות הוא דבר חשוב, משום שהרטיבות, במהלך הרטיבות גם, יש גם צריכה מיטבית, אבל גם מאפשר ערבול מספיק זמן, ולא יותר מדי זמן,
מה שגורם להומוגניות ולהקטנת גודל חקיקים לגודל הרצוי, והרעיון הוא למנוע סלקציה וברור על ידי הפרות ככל שאנחנו יכולים. נקודה אחרונה בממשק זה ממשק חלוקה קירופית. אנחנו רוצים להגיד לו להשתרל פה ויש הפרות להיות קטנות וארוכות. ככל שהן יותר קטנות, יותר, ואנחנו נמזר את האפשרות לסר, לעתידו סיסטה קלינית. ואני מרגיש, כאלה שהם לא קשורים במזון גז, והם כשהתשומה גבוהה, אחוז השומן נמוך, ותמיד תעשו את המכפלות. וזה חשוב הנקודה הזאת. אז קודם כל תנובה, המשקים שהגיעו ל-44-45 קילו חלב היום, ברור לכם שהשומן הוא יותר נמוך, תעשו את המכפלות, תראו כמה שהפרה מייצרת ליום, אז תראו שהפגיעה בגדול היא לא גדולה. אז נקודה נוספת, שיש הרבה המלטות, בדרך כלל אחוז השומן הוא גבוה, משום שהפרה מפרקת שומן גוף ומעבירה אותו כמעט באופן ישיר לעתיד. נקודה נוספת, שהזכרתי אותה קודם, פאר קטיוני אניוני חיובי בזמן התחלובה, למשל, יש חומר שיכול לסייע בנושא הזה, מוצרי לוואי עתירי NDF שמחליפים המילן או גרעיני דגן, סובים, קליפות סויה, קליפות תפוזים, גפת טירה, סוטפי ירקות, לא המילנים. אנחנו לא רוצים תוספת המילן לסיפור. גודל פיזיקלי של חלקי המזון, ובעיקר את התחום שלכם ביום-יום, משפיע על הרומנציה, על קצב פינוי מהקרז והנאכלות של ה-NDF, ועל הברירה של המזונות הגסים. זה מתחיל בשדה, בקיצוץ של החציר ושל התחמית, מכבש מקצץ או מקצץ או קומביין הירק בזמן ההמצה, קיצוץ בעגלה, סכינים, איכות הסכינים, סדר ההכנסה, כמה מזונות רטובים יש לכם, כולל מים ומשך הערבול, מזון מרוכז, למשל התירס, האם הוא גרוס דק או גרוס גס, האם אתם משתמשים במזון מקופתת או לא מקופתת, למשל, האם החמניות מגיעות מקופתתות או לפתית מגיעה מקופתת, זה משנה את המבנה הפיזיקלי הפנימי בתוך הקופתית של המזון עצמו. ואם מדברים על תערובת, האם היא מקופתתת או קמחית? אנחנו יודעים היום בבירור שתערובת מקופתתת, אותו סוג בהרכב של תערובת, של חליפה למשל, מקופתתת או קמחית, בחליפה קמחית אתם תקבלו טיפונת, אחוז שומן יותר גבוה מאשר בחליפה מקופתתת. לכן, אם יש גרעינים עמילניים בחליפה, צריך מאוד מאוד להשתדל שהיא לא תהיה מקופתתת. מי שאין לו ברירה, כמו מי שנותן און טופ, יש פה ושם עוד כאלה, או מי שעובד עם תערובת רובוט, אין לו הרבה ברירות. סוג הגרעינים ופריקות המילן, שימו לב לצבעים פה, ומבנה הפיזיקלי והעיבוד שלו של הגרעין, בסדר פריקות עולה. אז אם אנחנו מתחילים עם סורגום, יש לה מילן הכי פחות פריק, תירס יותר, ואחר כך חיטה וצהורה, ושיפון אם יש. ואם אנחנו מדברים על התהליך התעשייתי של עיבוד הגרעין, אז יש לנו גרעין שלם מטופל בסודה, הוא הכי פחות פריק, אחריו בא תהליך של לחיצה, אחריו בא תהליך של גריסה, גסה, אחר כך גריסה עדינה, ואחר כך סטים פלקינג, שזה תהליך שלא קיים בארץ. ככל שאנחנו הולכים לכיוון הסוף, הגרעין או המילן הופכים להיות הרבה הרבה יותר פריקים. חלקו כמה שאפשר יותר בלי לתרים. ככל שתחלקו יותר, ותגבירו את הקירובים, תגבירו את הארוחות, מספר הארוחות וגודל הארוחה יהיה קטן יותר, וזה דבר שאנחנו שואפים אליו. מזונות מיוחדים שמעלים שומן, יש גרעני כותנה, קליפות תפוזים, מי גבינה, שומן מוגם לסוגיו, מלכי סידן וגם השומן 99. אנחנו יודעים, מוסיפים, אחוז השומן בחלב עולה מבלי לפגוע בתנובה. שיעור השמן הצמחי שמוסף למנה לטובת תפקיות ומחיר צל עם חיוך קל, נכון, המחיר שם מאוד מאוד לוחץ, אל תעברו את ה-20-30 גרם, כי אתם יכולים בהחלט להתחיל להשפיע על דיכוי ייצור שומן. בופרים לסוגיהם, ואני שם אותם ומדגיש את הסודה לשתייה, ויש לנו גם סידנית שיש לה איזשהו אלמנט של בופר, היא יכולה להיות בתור מחצב או סידנית ממקור רצות גירניות, יש מוצר היום שרץ במשקים שקשור בזה, ומקורות פלם, פחמימות לא מבניות, אני, אם מדברים על המילן,
אם הוא פריק מאוד ונמצא בריכוז גבוה, זה פוגע חזק בשומן החלב. אם מדברים על סוכר כמו שיש במולסה, שזה גם חלק מהפלם, הוא פוגע פחות. ואם מדברים על פקטין, שגם הוא חלק מהפלם, שיושב בקטניות, בקליפות תפוזים, בפולפת צלב סוכר, הוא מועלה שומן. הוא לא רק שלא פוגע, הוא גם מעלה. לכן פלם זה פרמטר קצת מורכב. ויש את התוספים למיניהם. ולא ניכנס עכשיו לנושא של תוספים, זה שווה הרצאה נפרדת. במהלך הזה יש לנו קונפליקטים. אני 5 דקות לסיום. במהלך הזה יש לנו קונפליקטים, כי אם אנחנו רוצים לעשות פעולות לטובת השומן, למשל, אם אנחנו רוצים לרדת באנרגיה, לעלות במזון גז, ולרדת בעמילן, כי אתה עולה במזון גז, אתה יורד בעמילן, אתה יכול לקבל עלייה בייצור השומן, אבל יש לך סיכון שפגיעה בייצור החלב, במידה ועלייה במזון גס לא תעשה את זה בצורה מושכלת. למרות שבמקרה כזה אתה לא פוגע בעלויות נוספות, אתה לא גורם בעלויות נוספות. יש אפשרות אחרת. לא תשנה את האנרגיה, תעלה במזון גס, תרד בעמילן, אבל אתה חייב להוסיף שומן מוגן בשביל לשמור על הערכים המתמטיים של האנרגיה. ואז אתה גם יעקר את המנה, ויש לך סיכון לפגיעה בחלבון החלב. אז זה לקחת בחשבון ששומן מוגן לא מוסיף נקודות לחלבון החלב. עכשיו, כמובן, הגברת חלוקות טריות, הגברת קירובים, דיברנו על זה קודם, הגברת ממשק צינון, אם נדרש, זה עניין של כסף בלבד, כל אחד יודע לעשות את החשבון שלו, שימוש במקורות שומן רבוי לסוגים השונים שלהם, זה עניין של עלות וכדאיות, כל אחד יעשה את החשבון שלו, למה הוא מצפה וכמה הוא משקיע, אני תכף אראה לכם דוגמה, בופרים ואלקלים מכל הסוגים, זה רק עניין של עלות וכדאיות, זה לא יפגע לכם בתנובה, כל אחד יעשה את החשבון שלו, ושימוש בתוספים, בדיוק אותו דבר, תוספים מכל הסוגים שיושבים לכם על המדפים, היום כמעט כל תוסף שיש על המדף, מצהיר שהוא עובד באומץ חום ומעלה שומן. אז כל אחד יפעיל את השכל ויתייעץ בהתאם, שעשו את הצעד הנכון. רואים? Anybody home? רואים. תודה. אז שמתי פה איזשהו קובץ אקסל, שבקובץ הכזה הוא מחשב את התרומה של הגדלת מחיר השומן על ידי המחלבה, ו-25% או ב-50%, זה מה שיש כרגע במבצע של אחת המחלבות, ואפשר להכניס פה מספרים, ואפשר לעשות שני דברים עם הקובץ הזה. אתה יכול להשוות את מצבך השנה שעברה לעומת מצבך השנה, ולראות כמה כסף בונוס אתה תקבל ברבעון האחרון, בהתאם למספרים שתכניס, או אתה יכול להכניס את מצבך עכשיו, לגרום שינוי בממשק ובהזנה, ולראות, להכניס ערך דוגמה, יש פה את מחיר החלב, מחיר השומן וכו' וכו', מספרים שאפשר לשנות, שמשתנה, לקחתי פרה שעושה 40 קילו עם 3.7 שומן, אוקיי? ולמטה הוא מחשב את ההכנסה מהפרה הזאת, במקרה הזה לליטר הפסדתם 3.6 אגורות בגלל שאתה מתחת לסטנדרט. אוקיי, אז אתם עכשיו רוצים להתקדם, אתם אומרים, אנחנו 3.7, בוא נהיה 3.9. למה 3.9? ככה החלטתי, אני רוצה להוסיף 2 עשיריות. אז נגיד שהצלחתי להוסיף 2 עשיריות, למעלה יש לכם את הבונוסים שהמחלבה נותנת לכם. 25% תוספת עד העשירית הראשונה, ו-50% תוספת על העשירית השנייה ויותר. אפשר לשים פה גם 1 ו-1, ואז אתם, אין לכם בונוס. תחשבו את מצבכם באופן רגיל, בלי בונוסים, אם אתם עם מחלבה שלא נותנת בונוס. אוקיי? במקרה הזה, שהוספתי 2 עשיריות, קיבלתי למטה 1.7 אגורות לליטר. אוקיי? מעל מחיר המטרה. ואם אני משווה את שני המצבים, את ה-3.7 לעומת 3.9, הוספתי עוד 5.3 אגורות. נו, אז נהדר. הוספתי 5.63 אגורות לכל ליטר שיצרתי, מתוך הנחה שהשתי סיריות האלה הן באמת אמת. השאלה מה השקעתי בשביל לקבל את הדבר הזה. ולכן הוספתי פה עוד פינה בצד, ובפינה הזאת יש שני מצבים. המצב הראשון, חישוב בהנחה שצריכת מזון זהה, זאת אומרת, תוספת השומן לא גרמה לפרה לאכול יותר.
אז אם נגיד המנה שלי עלתה 21.5, עלתה 21.5 שקל, ועכשיו היא התייקרה בשקל, למה שקל? לא סתם שמתי את המספר הזה, אבל אני חושב שבתוסף יקר או בהשקעה יקרה זה סביר, אוקיי? והפרות אוכלות 30% בשני המצבים, זאת אומרת שהפרות לא שינו את צריכת המזון, 30% יותר. אם תסתכלו למטה, אחרי שעשיתי את החשבון של ההכנסה בחלב וההוצאה במזון, של ההפרש שקל, נשאר לכם 2 אגורות לליטר. מהשתי העשיריות האלה שהשקעתם שקל בשביל לקבל אותם, אוקיי? אבל אפשר לעשות את זה גם בצורה קצת יותר נכונה, לדעתי לפחות. אם תסתכלו, תגידו שהפרה לא אוכלת אותו דבר. הפרה אוכלת יותר, בגלל שכשהיא מייצרת יותר שומן, היא בדרך כלל גם אוכלת יותר. אוקיי? כמה היא אוכלת יותר? היא אוכלת יותר, בניתי פה איזשהו בצד. יש לנו את ה-NRC מ-2001, שאחד הדברים הנחמדים והבודדים שעובדים יפה אצלו, זה צריכת המזון. אז בניתי איזשהו תחשיב לצריכת המזון, שהפרה הזאת שעכשיו עושה 3-9 שומן ועושה 40 קילו חלב, ושוקלת נגיד 650 קילו, ונמצאת נגיד 120 יום אחרי בתחלובה וכו' וכו' וכו', היא אוכלת 27.02 במקום 26.58. זאת אומרת, היא אוכלת טיפונת יותר, באיזה חצי קילו יותר חומר יבש, שזה לא אורך החוק מהמציאות. בתנאים האלה, ואני יודע כמה עולה קילו חומר יבש מהערכים שהיו לי למעלה, ואני עושה עוד פעם את החישוב. וראו איזה פלא, פתאום השקל שהשקעתי יותר לא משאיר לי כלום, בקושי אגורה, 0.6 אגורה. ואם אני הולך על משק בודד באזור יחם שעושה 4 מיליון ליטר בשנה, ואני חושב מה נשאר לי ברבעון, אז שימו לב, הוא ייצר מיליון ליטר, שזה בערך מה שמייצרים ברבעון, פלוס מינוס, אז במקרה הראשון שצריכת המזון לא השתנתה, נשארתם עם איזה 20 אלף שקל. במקרה השני שכנסתם בגלל שהפרה אוכלת קצת יותר, נשארתם עם 6,000 שקל ברמה של הרבעון. אז זהו, חרקתי קצת, אני מקווה שלא ישחקו אותי בגלל זה, ורגע אני אחזיר למצגת. אז זה פחות או יותר מה שרציתי להראות לכם. זה היה מה שנקרא מחשבות חופשיות של תזונאי ששופך הכל ושם על השולחן. אז בשמי ובשם הפרות, אני מאוד מודה לכם שהייתם סבלניים. וזה הזמן, אם מישהו רוצה לשאול שאלה בין בירה לבירה, אני פה. ודניאל, בהנחה ואתה שומע אותי, אז תעשה שייר למצגת שלך ונתחיל את החלק שמספר קצת על ג'יימס, שכמעט כל מי שנמצא כאן איתנו בעצם נהנה מהבירה שלך. בוקר טוב, שומעים אותי? בוקר טוב לכולם. אתם יודעים, בוקר, צהריים או ערב, זה הכל שאלה של פרספקטיבה. בתחום שלי זה עדיין בוקר, בתחום שלכם יכול להיות שזה כבר ערב. מהניסיון שלי, אנשים בתחום החקלאות מתחילים מאוד מאוד מוקדם. אז קודם כל אני אגיד לכם לחיים, אני לא יודע אם רואים את הבירה, משום מה, נעלם לי. אז אני לא רואה את הפרצופים, כי חלק מהאנשים הם נמצאו, לא רואים אותם, אבל לחיים לכולם. אני רואה שיש מישהו שאוכל גלידה. אני, יש לי חבר טוב שפעם אמר לי, בלי קשר לזה שנכנסתי לתחום של האלכוהול, אני מניח שכולכם מכירים את פרנק סינטרה. As Frank Sinatra once said, that he feels sorry for anyone that doesn't drink alcohol. מה קורה, קריש? He says he feels sorry for anyone that doesn't drink alcohol because they wake up in the morning and they think that's the best they're going to feel all day. אז אני מקווה שכולכם שותים לפחות בירה. אני משוכנע שזה אחד המשקאות אולטימטיביות, חוץ מחלב, כמובן, ומים. אז תודה, סליחה? תודה לרונן, על ההזדמנות להיות איתכם. גיליתי לפני כמה חודשים שיש לנו אפילו קשר משפחתי,
לאחד החקלאים באזור. אשתי, יש לה קשר משפחתי, משפחת האמיתי. אני חושב שהם באים מקיבוץ ארז, הם באים מהצפון במקור, אבל אני חושב בקיבוץ ארז הם מעורבים קצת בחקלאות. אם אני לא טועה, קוראים לו איציק אמיתי. אז יש לנו גם קשר באזור שלכם. אני מקווה שאתם הושפעתם קצת פחות מאיתנו מכל האתגרים של הקורונה. גם כאן אני קראתי מאמר קצר, אבל מאוד מדויק, שמדבר על בהתחלה או במשך התקופה האחרונה, כולם מדברים על זה שאנחנו באותו סירה. ואני חושב שהמאמר היה מאוד מאוד מדויק, שאמר שכולנו נמצאים באותו סערה, אבל לא כולנו בדיוק באותו סירה. ואני חושב אני עכשיו גם יכול מאוד להזדהות איתכם עם האתגרים שיש לכם והיה לכם בעבר, עם כל מיני אירועים ביטחוניים שמשפיעים עליכם בצורה מאוד לא פרופורציונלית ליתר האוכלוסייה והשוק. אני חושב שזה מה שקרה לנו בתקופה עם סגירת המסעדות וברים, שזה בעצם הלקוחות העיקריות שלנו, וגם לנו, יש לנו גם בבעלותינו ובזכיינות רשת של מסעדות וברים, אז ההשפעה היא לא פחות ממלחמה, בעצם הושפטנו לגמרי, חוץ ממחירות שאנחנו עושים דרך מפיץ וסופרים, שזה חלק מאוד מאוד קטן מההכנסות שלנו, פחות מ-5%, וובינרים שאני עושה עם רפתנים, וזה הראשון. אז אני אפתח את הפרזנטציה, אני אעשה share, ואני אספר לכם קצת על הסיפור שלנו. אז אתם רואים? תעשה. כן, רואים. אתה יכול לעשות ב-view full screen, ואז יראו את כל המסך. 100%. מצוין. אז הסיפור שלנו הוא סיפור של ציונות, סיפור של תשוקה, הרפתקה. אני חושב שזה בעצם ה-drivers לצורך העניין של הסיפור. אני אספר לכם קצת עלינו, ועלינו זה בעצם שלוש שותפים שאנחנו הפעילים בעסק, יש עוד משקיעים שהשקיעו בעסק מאחורינו, אבל שלוש שותפים פעילים, אנחנו פעילים כבר, רצים ביחד 11 שנה, אז אפשר להגיד בנוסף לערכים של ציונות ותשוקה והרפתקה, זה גם סיפור של שותפות. אני טוען שזה בעצם הסיכון הכי גדול בכל עסק, זה בעצם שותפים ושותפות. יכול להיות עם המוצר והביזנס הכי טוב בעולם, אבל אנחנו כולנו מכירים סיפורים עם שותפויות מתפרקות גם... זה מאוד מסכן את העסקים. אז הסיפור שלנו זה בהחלט אחד של שותפות. ג'רמי, שאתם רואים בתמונה, בעצם הוא בעל החלום והחזון להביא בירות בוטיק, או היום מתייחסים לזה כבירות קראפט, מהמילה, זה כמו ארטיזנל, קראפט ביר, לארץ. ג'רמי נולד בוושינגטון די-סי, הוא הגיע לארץ בתור נער בסביבות גיל 17-18, הוא גדל בבית מסורתי ובא לכאן ללמוד בישיבה, אבל זה לא בדיוק הסתדר לו המסגרת והאווירה, התגייס לנחל, ואחרי שהוא סיים את הצבא, והוא היה גם בלבנון בשנות ה-80, חזר לארצות הברית ללמוד. אז הוא למד קולינריה ומלונאות, וזו הייתה תקופה שהקראפט ביר
הבירה בוטיק בארצות הברית התחיל לקבל אור וגידים. התחום מאוד התפתח שם, והוא מאוד התחבר לזה, התחיל ללמוד על זה, והחליט עם שותף אז שהיה לו שם, שהם יביאו את הבשורה לישראל. אז זה התחיל בשנות ה-80, החזון והחלום, ובאיזשהו שלב הוא התחיל לבנות תוכנית עסקית, השותף שלו חזר לארץ והתחיל ללמוד עסקים כאן ולעשות עסקים כאן. בסופו של דבר, ג'רמי החליט בשנת 99, שזה כבר אחרי 10 שנים, הוא עבד בבית הלבן אז, באירועים, בכל מיני תחומים שקשורים לאירוח, שאם הוא לא יגיע לארץ, הוא לא יוכל להגשים את החלום. משם הוא לא יצליח לגייס כסף ומשקיעים ולהניע את זה. אז הוא הגיע לארץ ב-99 והתחיל לחפש שוב משקיעים ואנשים שיכול לחפור עליהם. בינתיים השותף שלו התגלגל לעסקים אחרים, אז הוא חיפש גם שותף, ואחרי כמה שנים אנחנו נפגשנו באמצע שנות העשור הראשון של שנות ה-2000, שנות 2006-2007. אני פשוט הייתי בין תפקידים, אני באתי לארץ בשנת 93, אני עורך דין במקצוע, אני עבדתי בתחום, חוץ מהתחום המשפטי בארצות הברית, כאן בארץ, בתחום ההשקעות וגם בתחום ההייטק כמה שנים. הייתי בסוג של מעבר, פגשתי אותו, ומאוד התאים לי התשוקה והאהבה שהוא גילה לחזון ולחלום שלו, וגם האמנתי קצת בחלום, לקח לי קצת זמן להשתכנע, אבל הדבר הכי חשוב, לדעתי, כשרוצים לפתח עסק חדש, ליזום עסק, ואז לבנות אותו, תשוקה זה דבר שהוא הכרחי, כי בלי תשוקה מאוד מאוד קשה לעבור את האתגרים הרבים, האינסופים אפשר לומר, שאנחנו רואים ופוגשים כל יום. אז אני פגשתי אותו ואני אמרתי אני אעזור לו רק ברמה של עזרה ויועץ ולחבר אותו עם אנשים. לאט לאט התחברתי לחלום ולתשוקה שלו והחלטתי שאני אשקיע גם את הכסף וגם את הזמן וגם את הקשרים שלי. גייסנו כסף, מצאנו מקום, זה היה הדבר שלקח הרבה מאוד זמן, למצוא את המקום הראשון שאנחנו רוצים לבנות שם מפעל ולעשות שם מקום לאירוח. התחלנו לבנות אותה בפתח תקווה, ואנשים אמרו שאנחנו משוגעים, שני אמריקאים, בונים בר ומפעל ומסעדה במקום מאוד גדול בפתח תקווה. לא האמינו, אבל היו כל מיני סיבות שבחרנו את המקום. אני הייתי מאוד יסודי בגישה שלי, ואחרי שבדקנו, הסתובבנו שנה בערך, אנחנו החלטנו על המקום הספציפי. שכולם חשבו שאנחנו משוגעים, ובאיזשהו שלב, באמצע הבנייה והקמה, אני הבנתי שחסר לנו איזשהו אלמנט, ופגשנו את השותף השלישי שלנו. בעצם היה חסר לנו מישהו שיותר בקי בשוק המקומי, בדינמיקה המקומית, למרות שחיינו כאן כמה שנים כבר, עדיין לעשות עסק שמבוסס על הכלכלה המקומית, עם גם מבחינת ייצור וטיפול וגם מבחינת מחירה ושיווק, היה מאוד חשוב שיהיה לנו את החיבור הישראלי המקומי. פגשנו את דרור ארז, שהוא הגיע מעולם של הבילוי בתל אביב, והיה מאוד עדכני והבין איך בונים מקומות, מה צריך להיות החוויה, מה צריך להיות הקונספט הקולינרי וכולי. ולאט לאט אנחנו בנינו את המקום הראשון בפתח תקווה. עכשיו, כל הדרך וכל הסיבה שאני נכנסתי לזה, וזה מאוד חשוב לציין, זה כי עניין אותי מאוד מאוד לבנות מותג חווייתי. כשאני אומר מותג חווייתי, זה דבר שלא היה ממש מפותח בארץ, אבל בתחום
של הבירות, הבוטיק בארצות הברית, זה היה משהו שהיה הסטנדרד, you know, המותגים, כל אחד היה לו סיפור מאוד מאוד you know, מוצק, והסיפור הזה מאוד מאוד תרם בשיווק ובחוויה של הלקוח הסופי. לדוגמאות, לדוגמה בארץ, למותגים חווייתיים שאני ראיתי מול עיניי בזמנו, לא היו ממש קיימים, אבל אם מסתכלים אחורה, יש כמה שאפשר לציין שעשו עבודה מדהימה ב-20 שנה האחרונות לדעתי. אחד זה לדוגמה סופר פארם. סופר פארם זה, למרות שזה כימונאות ואפילו כימונאות די בנאלית, הבנייה של המותג והחוויה שלקוחות מקבלים בחנויות שלהם, חוויה מאוד מאוד מדויקת, ואני לא חושב שנכנסתי לסופר פארם ב-20 שנה האחרונות, ויצאתי עם אותו דברים שהתכוונתי לקנות, אלא יצאתי עם לפחות סל של 20%, אם לא כפול או פי שלוש ממה שהתכוונתי לקנות. וזה כי החוויה שם, הסיבה היא כי החוויה שם מאוד מדויקת והיא מאוד נעימה, מוזיקה מדויקת, טמפרטורה מדויקת, המדפים מדויקים, וכמעט בכל סופר פארם שתיכנסו, החוויה גם תהיה זהה. אז אני חושב שזו דוגמה מצוינת למותג חווייתי שבארץ עוד לא היה ממש קיים. עוד דוגמה, אני חושב, יותר קרוב לעולמות שלכם, אני חושב שזה מחלבות גד, אני חושב שהם עשו עבודה מצוינת גם ב-20 שנה האחרונות, לפתח מותג שממוצב פרימיום, שיש לו סוג של חוויה, של סיפור, והם הצליחו להגיע למאס מרקט, אבל עדיין נשמור על המיצוב הפרימיום שלהם, וזה בגלל המוצרים האיכותיים, וגם לאור העובדה שיש להם מיתוג מצוין בסיפור מאחורי זה. אז זה בעצם היה המחשבה, ולא פשוט לייצר מוצר ולתת לו שם ולמכור אותה ולקוות שאנשים יקנו אותה כי הוא מוצר הכי טוב, אלא באנו לזה עם המטרה לפתח חוויה, קוראים לזה חוויה 360, כדי שהחיבור למותג יהיה הרבה מעבר למוצר טוב אלא חיבור אמוציונלי. וזה היה החזון העסקי שלי, שחיברתי לחזון של ג'רמי. אז כשאנחנו בתחום שלנו מדברים על מותג חווייתי, הצורה שאנחנו רואים את זה, שבעצם המוצר שלנו הוא החוויה עצמה. החוויה מבוססת על בירה, אבל היא גם מבוססת על אירוח שאנחנו עושים בפתח תקווה, ואז עוד שנייה אני אדבר גם על ההתרחבות של הפעילות ההסעדה והאירוח שלנו. אבל החוויה הוא האירוח, השירות, המיתוג, האווירה, וכששמים את הכל ביחד, זה הרבה מעבר תקנו אותי או תהיו חלק מאיתנו רק כי הבירה שלנו טובה, אלא כי אנחנו רוצים להביא משהו מעבר לזה ללקוח הסופי. אנחנו רוצים להביא שמחה, רוצים להביא חוויה אופטימית וחיובית, וכל הדברים האלה קורים בצורה מאוד, בפועל, הם יורדים לשטח בצורה מאוד מקוונת, עם הרבה מאוד מחשבה. כמו שאתם יודעים, הדברים לא, לפעמים נראים כאילו זה במקרה או זה טעות או זה מזל, אבל זה דברים שמצטרכים המון המון מחשבה, כניסה לדיטלס, לפרטים, וכמובן הרבה מאוד טעויות בדרך. אז אחרי שאנחנו פיצחנו את החוויה, המוצר, והמותג,
שלדעתי הם כולם אותו דבר, כאילו המותג היא החוויה והמוצר היא החוויה ווייסה ורסה. אנחנו ראינו שהדבר הזה עובד והנפח של אנשים שמגיעים לפתח תקווה גדל בצורה מאוד מהירה למקום שלנו. אנחנו היום מערכים בפתח תקווה בסניף דגל קרוב לאלף איש ביום בתקופה הנורמלית, לא קורונה, עכשיו אין כלום. אז אני אדבר טיפה על המוצר דגל, גם כאן כל דבר הגיע עם הרבה מחשבה, וזה לא במקרה שבוחרים טעמים של בירה או סוגים של בירה. אנחנו בעצם החלטנו שלאור העובדה של הישראלים לא שתיינים גדולים ולא מכירים בירות המאוד קיצוניות שיש היום בכל העולם, התחלנו עם הבירות היותר מיינסטרימים, ובחרנו לבשל ולייצר בירות שמייצגות את תרבות הבירה במקומות שונים בעולם. אז אם מדברים על המוצרים שלנו, אלה ארבע מוצרים הראשונים, וכל אחד מייצג הבירה המיינסטרים במקום אחר בעולם, כדי טיפה לקרב את הישראלי הממוצע לתרבות הבירה העולמי. אז יש לנו לאגר צ'כי, לאגר גרמני, בירה חיטה שמגיע באזור בוואריה בעיקר, בדרום גרמניה, ואל אנגלי. יש לנו עוד ארבע שיש לנו בירה בלגית, גם בירה בלגית קלאסית וגם בלגית יותר פירוטית, ויש לנו בירה אירית, שזה הקהה מאוד, וזה לא היה קל, וזה עדיין לא טריוויאלי לחנך שוק, ולא כל כך רציתי לחנך שוק, הייתי בתחום הזה בהייטק, וזה משהו מאוד מאוד מורכב. אז אנחנו ניסינו להביא דברים שהם מאוד נגישים, ובסופו של דבר הישראלים עד היום מזהים ובוחרים את הבירה לפי הצבע, אם זה כהה או בהיר, שזה לא בהכרח משפיע על הטעם, אבל זה מחוסר ידע, צבע ומרירות ורמת אלכוהול. אלה הפרמטרים העיקריים שאנשים בוחרים את הבירה שלהם. אז אני חושב שכל בירה שלנו מאוד ייחודי, אז קל לנו להנגיש אותה לכל אחד. זה קצת על הסיפור שלנו, ואחד הדברים העיקריים, וזה מאוד חשוב להבין, ואני מניח שאתם תאריכו, אבל אנחנו מדברים על בירה טריה. כשאנחנו אומרים בירה טריה, אנשים, זה לא מובן מאליו מה זה בדיוק בירה טריה, אז אני טיפה אסביר. בירה בוטיק היא בירה שמבשלים בבאצ'ים קטנים, והיא לא עוברת תהליכים מתועשים לצורך יען. התהליך העיקרי שמשפיע על טעם הבירה, בבירה מתועסת בעיקר, זה פיסטור. אז פיסטור כמובן משפיע על הטעם, זה מייצב אותו, אבל משפיע מאוד על הטעם של בירה. אז החוויה של בירה בוטיק היא חוויה לגמרי שונה מבחינת טעמים. אם אתם עכשיו שותים את הג'מס ועכשיו תפתחו גולדסטאר או קרלסברג ליד, אתם תרגישו הבדל גדול באופי של הבירה, בגוף, בטעמים, בגיזוז. גם שם הגיזוז שלנו לגמרי טבעי, אנחנו בעצם משתמשים עם הגז שנפלט מתהליך התסיסה, מנגד בירות מתועסות משתמשים עם גז מתועסת, והגז מהתסיסה הם בעצם פולטים אותה החוצה כדי שהם ישמרו על יחידות או אחידות של כל מוצר שלהם. אז אתם תרגישו בבירה מתועסת, לדוגמה, שהגיזוז הרבה יותר
רף, והגיזוז של בירה שלנו תהיה הרבה יותר עדינה ופחות ממלאה ומנפחת. אז אלה כמה דברים מעניינים שמבדילים ומייחדים בירה בוטיק לעומת בירה מתועסת. אני חושב שעוד דבר מאוד מעניין, שהרבה אנשים לא יודעים לגבי בירה, רוב אנשים כשמזמינים בירה הם מאמינים שבירה בחבית היא יותר טובה, והסיבה שהיא יותר טובה בדרך כלל היא כי הפיסטור, תהליך הפיסטור היא שונה. בבירה בחבית הפיסטור היא flash pasteurization, ובירה בבקבוק הפיסטור דרך מנהרה, אז הפיסטור הרבה יותר איטית, והשפעה לטעם יותר גדולה. וזו סיבה שרוב הזמן אנשים מעדיפים בירה בחבית, כי היא אמורה להיות יותר טובה ויותר טריה, אבל יש משהו מאוד מאוד חשוב לקחת בחשבון. הרגע שפותחים חבית, הבירה, החיי מדף של הבירה, כשפותחים אותה בברז, הוא כמה ימים בודדים. אז אם החבית נפתחה והיא ישנה, אז לדוגמה, עדיף לשתות בירה בבקבוק, מה שמחבית לא טריה. אז אלה דברים ש... הנה, לידע כללי, מעניין לדעת, כשנכנסים למקום ומזמינים בירה, הדבר הכי חשוב זה הטריות שלה. ואני אישית, בדרך כלל מעדיף בירה מקומית, לעומת בירה מיובאת, כי מן הסתם היא טריה יותר. אפילו אם היא מפוסטרת, עדיין הטריות משפיע על הטעם של הבירה, זה כמו לחם, ועם הזמן נהיה פחות טעים ופחות פרש לצורך העניין. אז אני כל הזמן יעדיף בירה מקומית מה שבירה מיובאת. אז זה קצת לגבי בירה. העשר שנים הראשונות אנחנו בעצם התמקדנו על המוצר ועל החוויה ולדייק אותה, ראינו שיש ביקוש למוצר שלנו ואנחנו ממוצבים במקום מאוד מאוד טוב כדי להתפתח ולהמשיך למכור גם מחוץ ל לבית שלנו, לשוק הקימונאי. אז התחלנו לבד, ואז התחברנו בזמן אחרון עם מפיץ, שמפיץ את הבירה שלנו בכל הארץ, אז אפשר למצוא אותה במשהו כמו 1,000 נקודות מחירה, אפשר לראות את זה בצד שמאל. אנחנו נמצאים בברים ומסעדות בארץ, מעדניות, רשתות, וגם אפילו בחלק מהמשרדים הגדולים, כמו גוגל ואחרים. וזה בעצם שלב השני. שלב הראשון היינו מאוד ממוקדים במוצר. סליחה? אני שומע מישהו. אני לא קיבלתי. אז שלב הראשון היינו מאוד ממוקדים במוצר ובחוויה ובמיתוג. ועכשיו אנחנו נמצאים איפשהו בשלב השני, שזה בעצם הסקייל, איך עושים סקייל של הביזנס, כדי שזה יהפוך גם לביזנס ולא רק לעסק. הייתי בפגישה השבוע או שבוע שעבר, ומישהו שאל אותי, האם זה, זה מעניין או זה נחמד לעשות עסק, אבל מה הביזנס? אז הביזנס הוא בעצם לעשות סקיילינג כדי שנוכל להגיע לכל הארץ עם הבירה שלנו ועם החוויה שלנו, גם במקומות שאנחנו מפתחים ואנחנו מפעילים על ידינו, על ידי זכיינים. יש לנו היום 13 מקומות וגם בנקודות מחירה בכל הארץ. אז זה הנקודה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, ולדעתי עם האתגר בשלב הראשון היה האתגרים של עסק בהקמה, ולדייק כל אחד מהדברים שקשורים גם למוצר בחוויה וגם לתפעול, אם זה רגולציה או תפעול יעיל וכולי. אני חושב שהיום האתגר הכי גדול זה execution. אני חושב שדי פיצחנו את החוויה הנכונה והמוצר הנכון, אבל לעבור
יזמות לניהול ואקסקיושן, זה דיסציפלינה אחר לגמרי. אני חושב שרונן, שהוא מנהל ארגון גדול והיה גם מעורב בארגונים גדולים בעבר, יודע בדיוק על מה אני מדבר, בין ההבדל בין יזמים ומנהלים. אז עכשיו אנחנו שם ועושים את המעבר יותר לניהול ואקסקיושן, וזה בעצם גם הצוואר בקבוק העיקרי להתפתחות, זה העומק הניהולי, אפילו יותר הגישה להון או לכסף. זה יותר נגיש מאשר למצוא את האנשים הנכונים, כמו שאני אוהב להגיד, שאתה יכול ללכת איתם למלחמה, כי זה קריטי. אז אני אראה לכם כמה תמונות של המקומות שלנו, רק כדי שתקבלו איזושהי המחשה. באמצע כאן זה הסניף דגל, זה בחוץ, זה כנראה איזשהו אירוע, זה בפתח תקווה. יש כאן גם את המפעל שלנו וגם את המסעדה והבר העיקרי. המקום סדר גודל של 1,000 מטר, והוא יחסית קטן הצרכים שלנו היום. מסביב רואים כמה מהמקומות שלנו, שזה ברים ופאבים במקומות כאלה ואחרים בארץ. זה גם דוגמה, אנחנו מאוד מקפידים על הנראות ועל האווירה, ואתם יכולים לראות מהתמונה שהרמה מבחינת החוויה והאווירה היא בינלאומית לכל דבר. אנחנו מייבאים חלק גדול מהעיצוב והפריטים מחול. התאורה שאתם רואים כאן זה יבוא מהולנד, השולחנות וכיסאות והריהוט מגיע מיוון, אז יש הרבה מחשבה בכל פריט ופריט. זה באחד מהמקומות שלנו בצומת דרורים, זה בר בפרדס חנה, אז יש לנו בכל הארץ. אנחנו הכי דרומי שיש לנו היום זה בבאר שבע, והכי צפוני בקיסריה, ולאט לאט אנחנו, אני מקווה אחרי הקורונה הזה, אנחנו נפתח עוד מקומות. יש לנו גם ליין של מוזיקה בסגנון זאפה, אבל בקטן. עושים בימי ראשון בעיקר הופעות חיות, זה יכול להיות מוזיקה או סטנדאפים, אבל זה מאוד מאוד מוסיף לחוויה ולחשיפה לכל מיני סוגי של לקוחות, תלוי בהופעה עצמה. ואנחנו גם מתחברים לכל מיני עולמות תוכן, במקרה הזה זה אופניים או גלישה, שמתחברים לעולם הבירה. אז כל החיבורים האלה, אני רואה את זה כחלק מבניית מותג שהוא חוויה, אז שאנשים פוגשים את הבירה ברכיבה, ופוגשים את זה בהופעה, ופוגשים את זה אצלנו ובגלישה, אלה החוגי לקוחות והחיבור עם הלקוחות, שזה הרבה מעבר לחיבור של מוצר, אלא של משהו מאוד חווייתי. זה דוגמה של אירועים שאנחנו עושים, אירועי של חברות כאן, זה אירועי בירה, יש כל מיני פסטיבלי בירה. האמת שהוזמנתי לאיזשהו אירוע באזור שלכם, יש איזשהו אירוע של על האש, אני חושב זה באחד הקיבוצים, שעושים פעם בשנה, אני לא הצלחתי להגיע השנה, אבל אולי בשנה הבאה, וגם נביא את הבירה שלנו. אני לא יודע אם אתם מכירים את האירוע הזה, אבל אירוע גדול שעושים בין כל המשקים שם באזור. זה כל מיני מרצ'נדייזינג שגם מביא את החוויה ללקוח בסגנון אחר. וזה more or less הסיפור שלנו. אני אשמח אם אתם רוצים לשאול שאלות, או סתם לקשקש על בירה, או ג'אמס, או anything else. תודה. קודם כל, תודה רבה, דניאל. תוכל לעשות סטאפ שייר?
אתה מדבר אליי? כן, כן, בצד למעלה, אפשר לעשות סטופ שייר. כן. כן. אוקיי. אחלה. קודם כל, תודה רבה. איבדתי את רוב האנשים, זה לא סימן טוב. חבר'ה בטח רעבים, קמים מוקדם בבוקר, אבל בסדר. בירה זה גם יכול להיות ארוחה, you know, it's all perspective. כן. כן, רן. שחררת? מה? תעשה מיוט. אתה, לא, לא, אתה יכול לדבר, שומעים אותך. יש לי שתי שאלות. שאלה הראשונה מטומטמת, מה אתם עושים עם מגפת בירה? ולמי אתם מעבירים את זה? לשאלה לא מטומטמת, זו שאלה מצוינת. אנחנו משתמשים בלטת המשומש, שמגיע כל יום חקלאי מאחד המושבים באזור השרון, והוא לוקח את הלטת ומכיל את זה לכבשים שלו. גפת, לא לטת. אני לא יודע... גפת או לטת? מה שנשאר בסוף אחרי שיוצאת את הבירה, כל מה שנשאר. Brewer's grain, if you want to say it in English. We call it in English a spent grain, and it goes to a clay that comes every day, and it goes to the kvasims. And once in a year, we receive a kvas shachut. So if he takes every day, a small amount, it seems that right now the kvas is not something in the sky, right? אני לא יודע, זה הכל כמו שאמרנו, הכל פרספקטיבה, אבל כן, זה משהו בשמיים, יש רק שני חברות בארץ שמייצרים משהו בשמיים. כן, נתניה ואשקלון. ואני מניח שאתם מקבלים spent grain מהם. ממש לא, וטוב שכך. אבל עזוב, זה לא הקטע. יש לי עוד שאלה, והשאלה השנייה זה חוויה שגם אני עברתי, לפני הרבה שנים ששתיתי בירה בתאילנד, מה שנקרא זינגה ביר, אם אתה מכיר. כן. התאילנדים אז לפחות היו שותים את זה עם קרח, כי אחרת אי אפשר לשתות את זה, זה 13 ומשהו אחוז אלכוהול. ואתה שותה כוס אחת, אתה מתמוטט. אם אני זוכר נכון, הבירות הנורמליות זה משהו כמו 6-7, נכון? 5. ווליום טו ווליום, נכון? הסטנדרד זה 5. אז איך אתה מסביר את זה שיש 6-7-5, ויש גם סקאלה של 13, מבחינת התהליך ומבחינת המנטליות של השותים? התהליך הוא פשוט, האלכוהול הוא בעצם פקטור של, you know, סוכר. אז כדי להגיע ל-12-13, אתה צריך הרבה יותר סוכר. מאיפה? מוסיפים? מה? מאיפה? מוסיפים? הרי סך הכל זה פירוק של האמילן לגלוקוז ופרמנטציה לכיוון אלכוהול. אז מה שקורה בבירה מתועסת בכלל, הם משתמשים עם כל מיני, באנגלית אומרים adjuncts, תוספות, כדי להגיע לרמות הסוכר שהם רוצים להגיע אליהן. וגם אלה אפילו שמגיעים ל-5% משתמשים עם תוספות. והברורז הגדולים בעולם, התוספות שמשתמשים, בעבר לפחות היה תירס, בנוסף לסורה, כי סורה זה בעצם האינגרידיאנט המקורי והאמיתי, ובגרמניה לא תראה בירות שמשתמשים עם תירס, אבל בעולם משתמשים עם תירס, משתמשים גם עם אקסטרקט, תמצית? יסט אקסטרקט. כן. לא, לא יסט, they use malt extract. אקסטרקט זה שורה שמוציא את הסוכרים, וגם משתמשים עם סוכרים פשוטים. אז אני בטוח שבירה 12% בתאילנד, שהחברה מתועסת, פשוט משתמשים עם הסוכר הכי זול שהם יכולים להשיג, להגיע לאלכוהול, ומבחינת האוכלוסייה זה רק שאלה של, you know, מה הם אוהבים, מה הם רגילים, you know, אנחנו יודעים שישראלים שותים פחות. הבירה אבל מעניין, רק כדי שתדע, הכי פופולרית שלנו, זה ה-8-8, שזה סגנון בלגי, והיא חזקה. 8.8% אלכוהול. היא הכי פופולרית כי היא מתוקה יותר, וישראלים יש להם... וישראלים אוהבים, יש להם נטייה למתוק. גדלנו על פטל ושוקו. והדבר, הסיבה השני זה כי היא חזקה, ויהודים בכלל אוהבים more bang for their buck, אז באותו מחיר, או קצת יותר, הם מקבלים
60% יותר אלכוהול, אז זה גם סיבה שזה מאוד פופולרי. אז אני מקווה ש... תודה על התשובה, ענית יפה. טוב, יש עוד שאלות? המון המון תודה, דניאל. אני מקווה שכולם נהנו מהבירה. ותודה למי שנשאר איתנו עד הסוף. חלק פרשו ככה תוך כדי. אז זהו, אנחנו נסיים עכשיו, באמת שיהיה אחלה סוף שבוע לכולם.